שלום, שמי אירנה. אני באתי לדוקטור ליטבק, ממש הגעתי במקרה שניסיתי כל מיני דרכים להקל לעצמי, פשוט להבריא מדלקת ריאות אלרגית שהתגלתה אצלי משהו לפני 5 חודשים בנובמבר, משהו בערך. אבל הגעתי למצב קושי נשימה עד כדי כך שלא יכולתי מסלון למטבח לעבור, פשוט לא יכולתי. ועוד יותר גרוע, אפילו לא יכולתי להשלים משפט. באמצע הייתי צריכה לעצור בשביל להכניס קצת אוויר לריאות. אז ממש מצב היה על הפנים ועייפות כזו, פשוט לא יכולתי לתפקד בכלל. הייתי צריכה, יש לי משפחה, ילדים וגם עבודה שאני צריכה לדבר עם אנשים, לא יכולתי. ולא ראיתי בכלל את היציאה מזה. במצב על הפנים, הגעתי לבית חולים, כי פשוט הייתי במצב רצפה, בוא נגיד. אז בבית חולים עשו בדיקות, עשיתי ברונכוסקופיה, שלא הובחן משהו מיוחד. אז כן, הגיעו למסקנה שכנראה זה אלרגיה, ואלרגיה שלא יודעים על מה. ונתנו פרדניזון במינון גבוה מאוד, 60 מיליגרם, וחודשיים לקחתי במינון גבוה, קצת בירידה, כל שבוע 10 מיליגרם, אבל עדיין גבוה. שזה היה קשה מאוד בעצמו, את החוויה, לקחת את המינון כזה, עם כל מיני תופעות קשות. ואז במקרה הכרנו את דוקטור ליטבק, ופשוט נפתחו לי את העיניים, גם ריאות כמובן. אז מה שפשוט מפתיע, לא יתואר איך זה, שמכניסים את המחטים, ובתוך הרגע נפתח את הנשימה ונפתחו את הריאות, וכל כאילו מצב פשוט בריאה לחלוטין. אז זה פשוט נס שאני עדיין מתקשה להאמין, ואני אומרת לעצמי שאת חייבת להאמין, ותאמיני כבר כי זה עובדה, וזהו. אז אני ממש חיה אחרת, ופשוט מאחלת לכולם אותה חוויה.